גלידה שיהיה גדולה את אומרת אני רוצה להיות מוכרת ארטיקים ומשוררת הנה כדורי הגלידה שיחליקו מבין אצבעותייך צהובים מלימון פרדס תפוזים בכתום ואדום שוקז מדם האבטיח כאן גרה השירה אז למה לך מילים? איס, נויבי אוסטור עשיינו vil jeg være i stabler og digter. Her kuglerne med is, der bliver givet gennem dine fingre. Gulere end citron. En appelsinlån i orange og rødt. Der er opsamlet fra vandmelonens blod. Her bor poesien. Så hvad skal du gøre?